ברגע זה אנו עוברים את שער האריות. אנחנו בתוך העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. רות צריך קיבלנו, כל הכבוד. חדל, כל הכוחות חדל. תחנות תלמיד, כאן מתלמיד כל הכוחות חדל, תבוא. תחנות תלמיד. נחל ציון וחוזר ירושלים. חטיבת הצנחנים של מוטה גור ציינה את כיבוש ירושלים עוד באותו היום במסדר חגיגי בהר הבית. משם החלה הנהירה אל עברו האחר של הקיר, לכותל המערבי. ברגע זה אני יורד במדרגות אל הכותל. זהו הכותל, ואני נוגע באבני הכותל המערבי. איחדנו מחדש את ירושלים המבוטרת. חזרנו לקדושים שבמקומותינו. חזרנו על מנת שלא להיפרד מהם לעולם.